רוצים לשמוע קצת מהיצירה החדשה שאתה אמורה לעלות של אמיר קולבן, ומי שתשאל את השאלה זה הקוריאוגרפית הצעירה, דורין כהן ניסן. ובואו נתחיל, אמיר, אתה יכול קצת לספר על העבודה, ואחרי זה בסוף התוכנית הקצרה הזו נראה גם קטע מהחזון. היצירה החדשה והמושבתת כעת של להקת קולבן דאנס נקראת לכודים בחטא, ולא בכף, יצירה שעוסקת, הייתי אומר, כמעט באופן נבואי, למרות שלא ניבאתי שום דבר, בשאלות של איך אנחנו יוצרים קשר, תקשורת, מערכות יחסים, בעידן הנוכחי, בעידן הדיגיטלי. וסביב זה נסוב הכל היצירה, כשמה שמעניין אותי זה באמת הנושאים של איך זה משנה אותנו, ואיך זה משנה את האופן שבו אנחנו מתנהלים בעולם, ואת האופן שבו אנחנו חושבים, את האופן שבו אנחנו מתבטאים, ויש לזה הרבה מאוד השלכות, החל מאיך אנחנו כותבים וואטסאפ, עבור דרך שאלות ויזואליות, של ביטוי באמצעות אימוג'ים, וחלה בשליטה מוחלטת של העולם הדיגיטלי עלינו. איך אפשר להעביר, לעשות טרנספורמציה ממצב סביבתי לפיזיות, ואם בתוך העבודה וגם בתוך התהליך שזרת גם חומרים ויזואליים, סלש דיגיטליים, סלש אלמנט נוסף שמביא לזה את העיסוק. קודם כל, אנחנו מתעסקים בלא מעט תוכנות שאמורות להיות משולבות בתוך היצירה הזאת. זאת אומרת, זה עולם שלם שאנחנו מנסים להביא אותו לבמה באמצעים חזותיים, אבל הוא עולם שלם שיתנהל באמת, בזמן אמת על הבמה. אבל במה שנוגע לחומרים התנועתיים, אני כן יכול להגיד שסשן הפתיחה שזרקנו, שהתחלנו ממנו, זה היה ביקור במוזיאון ישראל. הלהקה יצאה לביקור במוזיאון, איפה שהייתה תערוכה, ואולי עדיין מוצגת, אני לא בטוח, המוזיאון סגור כידוע, שעוסקת בקשר בין האימוג'ים להירוגליפים. בדמיון, בפונקציונליות המאוד דומה של זה כסוגי תקשורת. אז התחלנו באמת את המסע שלנו מסיור בתערוכה הזאת, ומהרהורים על גם על החדש שבזה, אבל גם על הישן שבזה, ועל לאן זה לוקח אותנו, העולם הוויזואלי, שהאימוג'ים והגיפים וכל שאר האמצעים הוויזואליים שנועדו קצת, איך להגיד, לשכלל את התקשורת הוורבלית הכתובה שלנו, המדוברת שלנו, ולהפוך אותה לקצת יותר אנושית, כמה שזה נשמע אבסורד. כן, אז בואו בהחלט נתחיל לראות את הקטעים מהחזרות. תודה רבה לשניכם, תודה רבה לדורין. גם אנחנו מתפללים לזה, ותודה לך, נעמי, על היוזמה הזאת. אלופים, תודה רבה. ביי. גם זה אימוג'י, דרך אגב. כן.